בטבלה הזו אתם רואים מאוד מעניין את חשמונאי, הם פה את חשמונאי מופיע, ואת מתתיהו, אתם רואים פה כל שש אותיות, מתתיהו, חשמונאי, המפגש הכי טוב בתורה של מתתיהו והחשמונאי. המדהים בטבלה שזה מופיע יחד עם סיפור המנורה, משה רבנו עשה את המנורה, אתם רואים ממש רואים את המנורה מופיעה פה, גם פה את המנורה, כל תהליך בניית המנורה, מקשה וכולי, השם הראה למשה את המנורה, הכל מופיע עם החשמונאי ועם מתתיהו. מה תופעה מעניינת, כמובן שהדברים קשורים גם בהופעה. כשמסתכלים עוד במיקום שזה מופיע, רואים פה גם משהו מעניין, רואים פה את בעצם חנוכת המזבח, כאן אומרים חנוכת המזבח ביום ימשך אותו מעת נשיא הישראל, ממש חנוכת המזבח, נשיא הישראל כידוע, שזה בעצם המקור לעניין החנוכה, כפי שהרמב"ן מביא, שאהרון הרגיש לא טוב כשנשיא ישראל הביא והוא לא הביא, הקדוש ברוך הבטיח לו חנוכה לעתיד, כפי שאומר הרמב"ן מפורסם מגילת סתרים, שזה מרמז על חנוכה, הדלקת הנרות, שבעצם היא המשך של אור המנורה, שמאוד מעניין מופיע פה, שכל ההיסטוריה בעצם האור הזה של אהרון שהדליק יאיר כל משך ההיסטוריה, ככה שהתופעה מעניינת ביותר, מתתיהו כל שש אותיות מינימלי בתורה, חשמונאי, ובדיוק סיפור חנוכת המזבח עם עשיית המנורה, שכמובן רחוק להיות מקרי, אבל בעצם הדבר המעניין ביותר שהוא אקטואלי לזמננו הוא שהמופע של מתתיהו פה הוא בפסוק שאומר לנו כי תבוא מלחמה בארצכם על הצר השורר אתכם והראותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם אלוקכם וההמשך הוא באמת ונושעתם מאויביכם. המעניין ביותר שזה מאוד מתאים למלחמה כמובן של החשמונאים שהייתה בתוך ארץ ישראל, ממש כי תבוא מלחמה בארצכם, לא כתוב שתבוא למלחמה אלא כי תבוא מלחמה בארצכם, שזה מרמז למעשה שיהיה מצב שישראל בארץ ומלחמה תפרוץ מתוך הארץ על הסור הסורר אתכם, כפי שבימי היוונים סוררים בתוך הארץ, ישראל היו בארץ והראותם בחצוצרות, זה המקור של תשובה, כך אומר הרמב״ם, הראותם בחצוצרים, נזכרתם לפני השם לוקחים ונושתם, זה בעצם התפילה, האמונה והביטחון, כפי שרוח חשמונאים שמופיעים פה כמובן. והספרי על הפסוק הזה אומר שהמלחמה שמוזכרת פה, כי תבוא למלחמה בארצכם, מתייחסת למלחמת גוג ומגוג. גוג ומגוג, שזו המלחמה האחרונה, וכפי שאומר בני ססחר, אומר שלמעשה חנוכה מלשון חינוך, זה מלמד אותנו על הכנה וחינוך של חנוכה לגאולה האחרונה. כלומר, יש דמיון בין הגאולה האחרונה וחנוכה. והמעניין ביותר שהאמת היא שבאמת מה שאנחנו היום רואים מלחמת גוג ומגוג שידוע גם ברוחניות וגם בגשמיות, כפי שכתוב בספרים, ערב רב מלחמה כנגד התורה והמצוות, כפי שהפרק השני בתהילים כמובן שמתייחס על גוג ומגוג, שאומרים לנתק את מסותינו, נשיך מלאבותינו, כפי שאומרים חז"ל, אבותינו, מסותינו זה התפילין והטלית שרוצים להשליח מעליהם, להשליח להתפרק מתורה ומצוות, מבחינה רוחנית כמובן, וזה, כן, למה רק שוגויים שעולה גם על העניין הזה הרוחני וגם הגשמי, אויבים שרוצים לחסל את ישראל, גם הם מבחינה גוג ומגוג. בדיוק אותו מצב שהיה בימי החשמונאים,
יוונים כמובן מתייוונים, רוחניות, פילוסופיה, פגיעה בתורה, תימו את השמנים, את הנשמה, את הנשם, את בנות ישראל, ויחד עם זה כמובן רצו שלטון בארץ. בדיוק המצב של זמננו, מלחמה רוחנית כנגד התורה, רואים מה שקורה פה כנגד החרדים, כל המלחמה היום שלצערנו מחלה רוחנית ממש כמו שאז. אם כן, הפסוק הזה שמדבר על מלחמת גוג ומגוג לפי הספרי ומתתיה וחשמון לפי, ממש מלמדים את היסוד שאומר בני שכר שהמלחמה של זמננו היא בדיוק אותה מלחמה שבעבר מלחמה רוחנית נגד התורה, לתמות את בנות ישראל, לתמות את ישראל, ואותו דבר, קום השם ויפוץ אויביך, תפילה כמו שאז המכבים, המכבי שהתפללו וגילו ניסים עצומים על ימינו. כן, קום השם ויפוץ אויביך הייתה התפילה, וזה מה שבאמת הביא למצב של הנרות, כפי שאתם רואים פה, פתח האוהל עם השמן, להוכיח ולראות שהמלחמה הזאת של החושך נגד האור, של חילוניות, של הפילוסופיה שמתנכלת לתורת ישראל, לקדושה, לצניות, כמו שאז, תתבטל, והאור, האור של התורה יאיר, והמנורה התאורה תתגלה בכל הודעה, בכל הדרה, עם ביאת המשיח במהרה בימינו.